חנה וילקי נולדה בניו יורק להורים יהודים שההורים שלהם הגיעו ממזרח אירופה. לעומת אלינה שפוצ'ניקוב שבישרה את תחילת האומנות הפמיניסטית, חנה וילקי נודעה כאחת האומניות הבולטות של הפמיניזם של הגל השני בארצות הברית. היא גם נודעה ביופי שלה, ונהגה לעצב את דיוקנה העצמי באמצעות דימויים של כוכבת ושל ונוס, כדי למתוח ביקורת על הדימוי האידיאלי של האישה בתרבות המערבית. בכמה מהיצירות האלה משולב גם העיסוק בגוף היהודי שלה, כגוף שנושא החירות בעולם של אחרי השואה. אחת היצירות המפורסמות ביותר של וילקי היא SOS, סדרת אובייקטים כוכבניים. זו סדרה של צילומים שבהם וילקי ניצבת ככוכבת, דוגמנית, כשגפשושיות שעשויות ממסטיק בצורות אברי מין נשיים קטנטנים, דבוקות על חלקי הגוף והפנים שלה. המיניות שנרמזת בחתיכות המסטיק בצורת וגינות היא פרובוקטיבית במודע. מרד פמיניסטי של הבלטת המיניות הנשית. מצד שני, וילקי בחרה לכער את עצמה במכוון. גפשושיות המסטיק מטילות מום על האור החלק והיפה שלה, ובאופן הזה היא מפריעה למבט הגברי והמחפצן. לדברי האומנית והחוקרת יוהנה פרו, חתיכות המסטיק שדבוקות לגוף יכולות להתפרש גם כפצעים או כצלקות מטאפוריות. מעין גרסה מודרנית לסטיגמטות, הפצעים שסימנו את הקורבן של ישו. אבל אצל וילקי צלקות המסטיק מסמנות את האישה כקורבן. חוקרת האומנות גנית אנקורי טוענת שניתן לקרוא את היצירה באופן נוסף, מוצפן יותר, שחושף את הזהות היהודית של וילקי. את צלקות המסטיק כינתה וילקי כוכבים, שמופיעים בשם של הסדרה, סדרת אובייקטים כוכבניים. אלה, כפי שווילקי עצמה הסבירה, מזכירים את הכוכב הצהוב, הוא הטלאי הצהוב, שהיהודים נאלצו לענוד במדינות שנכבשו על ידי גרמניה הנאצית. וילקי נולדה בארצות הברית בזמן מלחמת העולם השנייה, בשנת 1940, ואף על פי שהיא לא חוותה את זוועות השואה, היא הייתה מודעת תמיד לגורל של היהודים באירופה. הם היו בני הדור שלה. וזה מה שהיא סיפרה, כי יהודייה, בזמן המלחמה, לולא הייתי נולדת באמריקה, הייתי נשרפת. בכותרת הסדרה מופיעים גם ראשי התיבות SOS, שהם קריאה לעזרה. צלקות המסטיק מסמנות את וילקי בזהות קורבנית כפולה, כאישה וכיהודייה. היצירה הזו מגלה לנו שמתחת לדמות הבטוחה והנועזת של וילקי היפהפייה, יש אישה פגיעה שמוחה נגד שוביניזם ואנטישמיות. בתחילת שנות ה-80 יצרה וילקי עבודה עם זהות יהודית מפורשת, ונוס פרווה. זו קבוצה של פסלוני דיוקן עצמי שעשויים מגבס או משוקולד. גם את העבודה הזו ניתן לפרש כיצירה פמיניסטית ביקורתית. וילקי יוצרת דימוי של הגוף שלה כדי להגיב על החפצת הגוף הנשי. השוקולד שממנו עשויה העבודה מעלה אסוציאציות של משהו אכיל, מגרה, חושני ומענה, ממש כפי שנתפס הגוף הנשי. אבל גם כאן היא מחבלת בהנאה המחפיצה של המבט. היא צובעת את הפסל בצבעים חזקים ולא טבעיים, וקוטעת את הידיים והרגליים שלו. אולי זו הדרך שלה לרמוז על הפגיעות שבנשיות. השוקולד הוא חומר שנמס ומתקלקל, רמז לזמניות של היופי של הגוף הנשי שמתקלה עם הזמן, ורמז לכך שהכוח שאולי יש לנשים יפות הוא זמני וקצר מאוד ותלוי רק בנעורים שלהן. בכותרת היצירה מופיעה לצד המילה הנתינית ונוס המילה פרווה. היא ונוס פרווה. המושג פרווה לקוח מחוקי שמירת הכשרות היהודית. באופן הזה וילקי שוב מגדירה את עצמה אחרת, זרה. היא לא לגמרי אמריקאית, גם אם היא נולדה באמריקה. היא ונוס פרווה, ונוס יהודייה, זרה תמיד. גנית אנקורי טוענת שלצד ההומור שיש בכותרת ונוס פרווה, קיים גם דימוי של אבל ואובדן. הדימויים הקטועים של ונוס רומזים יותר על המוות מאשר על הדימוי הנצחי של ונוס. בייחוד כשלוקחים בחשבון שהיצירה הזאת נעשתה זמן קצר אחרי שאימא שלה, סלמה באטר, נפטרה. בשנת 1987 התבשרה וילקי שהיא חולה בסרטן הלימפומה, והיא נפטרה בשנת 93 אחרי תקופה מייסרת של טיפולים. בזמן המחלה והטיפולים היא יצרה סדרת עבודות שתיעדו את ההרס שנגרם לגוף שלה. את העבודות היא כינתה אינטרוונוס. יש למונח הזה באנגלית משמעות כפולה.
גם התייחסות למונח הרפואי עירוי תוך ורידי, וגם בתוך ונוס. אבל הפעם היא ונוס חולה, שחובה הליכים רפואיים. בסדרה הזו וילקה לא צריכה להתאמץ להרוס את היופי המושלם, כפי שהיא עשתה בעבודות המוקדמות. המחלה והגיל כבר השחיתו אותו. בסדרת העבודות הזו וילקה מקשרת בין אובדן הנשיות לאובדן השיער, אביזר הנשיות האולטימטיבי, שנשר עקב הטיפולים הכימותרפיים. היא מכנה את העבודות האלה משיכות מכחול. כאן שרידי הגוף הופכים להיות החומר האומנותי. חוקרת האומנות אמליה ג'ונס מפנה את תשומת הלב שערימות השיער הקטנות של וילקי מזכירות את התצלומים ותצוגות ערימות השיער שנגזז מקורבנות השואה, בייחוד מאנשים במחנות הריכוז. ערימות השיער הן סמל מחריד לרציחות שהתחוללו בקנה מידה תעשייתי במחנות, והן נקשרות בקשר הדוק עם רעיון של הרס הגוף הנשי בשואה, אובדן זהות, דה-הומניזציה ומוות אנונימי. ערימות השיער הקטנות של וילקי מסמלות את אובדן הנשיות ואת דה-הומניזציה שהיא עברה בזמן המחלה והטיפולים. בדיוקנאות העירום שלה קרחת, היא מזכירה את אסירות המחנה. עבור וילקי, בעלת התודעה היהודית, השואה היא זיכרון חזותי ורגשי, גם אם היא לא חוותה אותה ישירות. הדימויים של השואה הם זיכרון קולקטיבי, שלא כמו הזיכרון הפרטי שנוטה לאבד מהסמכות שלו עם הזמן, הזיכרון הקולקטיבי פעמים רבות דווקא מתחזק עם הזמן וצובר משמעויות נוספות. ודימויי השואה שחרוטים בזיכרון הקולקטיבי יוצרים אצל חנה וילקי וגם אצל אלינה שפוצ'ניקוב חיבורים חדשים בנשיות, אנטישמיות, זרות, דה-הומניזציה, מחלה וסבל גופני ונפשי.